ואין מקום שהוא לא נמצא. הוא נמצא בתוך כל אחד וכל אחד נמצא בתוכו. אז הוא נמצא בכל מקום, בו זמנית, כל הזמן. מעבר לממד של זמן. אז אין... לא מטייל. אחד. אנחנו אחד. עם מי שאני נמצא בכל מקום. לא, אנחנו כולנו אחד. אין כולנו. יש רק את עצמך. הוא ממלא את הכל, אז הוא לא משאיר מקום לשום דבר אחר חוץ מלעצמו. כן? כי זה גם החוויה בתוכך, ברגע שאת חווה את השקט, הוא לבדו, השקט לבדו קיים. וכשיש תנועה, השקט חדור בתוך התנועה. וכשאין תנועה מנטלית, השקט והאובייקט, שזה הגוף והעולם, לא נפרדים. רק החוויה היא רק של שקט, או רק של שלווה, או רק של נוכחות מודעת שקיימת ולא משתנה. מכיוון שזה המצב הטבעי של כל אחד, זה לא באמת דורש תרגול לחוות את עצמך. כל התרגולים הם להתיר, להסיר, להזיז את מה שנראה כאילו מכסה את עצמי. או להתיר את ההזדהות של אני ישות נפרדת כגוף, שזה טעות בהזדהות. ולחוות באופן טבעי חזרה את ההזדהות של עצמי כעצמי, כשלווה שלא משתנה. אז אנחנו אולי ניגע תכף עוד פעם מה זה חקירה לתוך עצמך שהיא מאוד ישירה, ישר. היא ישר מובילה את התודעה לנוח בתוך עצמך, וזה רק במידה אם כל אחד כבר מכיר בעצמו כעצמו. חווה את עצמו עם ההכרה שזה הוא עצמו. אם אין את החוויה וההכרה הזאת, אם אין את ה-understanding וה-recognition, אז החקירה לתוך עצמך באופן ישיר עדיין בלתי באמת ניתן ליישום. האם את הדברים האלה שאתה אומר אותם, אפשר להציג אותם בפני ילד קטן, או שזה יכול להיות... עבור המביל, האם יש איזשהו מקצב של בשלות שצריך להגיע אליה כדי לחשף לידע כזה? לידע? זה לא קשור לגיל פיזי. זה אנחנו לעולם לא יודעים. כי יש סיפורים, וסיפורים זה רק סיפורים, נכון? רק הם מצביעים על משהו, שיש סיפור על איזה מישהו בגיל 5, בהודו, שהוא הולך עם האבא למקדש, והוא נכנס לתוך המקדש והוא מוצא איזה משהו, ובאותו רגע הילד מתעורר למישהו. ובעצם הוא... זהו, הוא התעורר למישהו, והוא משתף לאבא, לאבא, ידע על מי שהוא באמת. אז איזה אירוע מסוים, טריגר, החזיר את התודעה למישהו באמת, והייתה שם את ההכרה, כי הנשמה הייתה מוכנה. אז פיזית הוא רק היה בן 5. מכיוון שאנחנו לא יודעים בת כמה התודעה. נכון, אם אני אשאל, אוקיי, בן כמה אתה? מה אתה אני? אני עונה על הגוף הפיזי. נכון, ואז אם אני אשאל אותך רגע, אז... עד כמה התודעה אצלך? אז לכן אין לי תשובה לשאלה הזאת באמת. אתם מחפשים את הלמות, אתם מחפשים את הלמות שהם ילדים משוחררים? שהם כבר, הם בעצם, הם התעוררו לעצמם. והתבססו בתוך עצמה, רק הם הנדרו נדר לחזור
ולהמשיך לשתף ולשחרר עוד נשמות שיחזרו למקום. אז בעצם עוד יש שם איזה משהו שנע וחוזר לתוך החלום בשביל לעזור לתודעה להתעורר מהחלום ולחזור למקום שזה עצמך. רק זה אומר, הם לא סיימו באופן מלא עדיין את הישרית שממשיכה. זה אומר, לא נגמר כל המעגל גם בשבילהם בעולם האשליה. אחרת הם לא היו חוזרים בתור עוד נשמה. זה רק בעצם מסורת. אז לפעמים כשאדם נודר נדר, הוא לא זוכר את זה. רק זה בא, יכול להיות ממשהו עתיק, ואז זה מנהל אותו היום פה, בלי שהוא יודע. אבל בעצם, אם הוא נדר נדר, זה כדי שהוא ישחרר בתוכו עוד דברים. זה לא רק לעזור לאחרים. נכון, משהו לא הסתיים שם. לכן, עדיף לא להבטיח שום דבר, לא לעצמכם ולא לאף אחד אחר. כי זה, מה זה נדר? קשור. אני מתחייב. אני עדיף לא להתחייב. לא במובן, זה נשמע, זה יכול לקח למובן שלילי, אנחנו לא מדברים על המובן הזה. כי נניח התודעה תתחייב, היא תגיד לעצמה, אני אתמסר לעצמי באופן מלא בשביל לעזור ולשחרר עוד נשמות, זה יכול להיות כנדר. ואז גם אם אותה תודעה תתפוסס למקור, היא תחזור עוד פעם לעוד סיבור, לשחרר. בלי לשים לב, היא יכולה להתחייב לכל מיני התחייבויות שנראות לה מתוך בלבול הגיוניות, רק הן שותלות זרע לעוד המשכיות בתוך החלום. זה כאילו יוצר זיכרונות? זה יוצר אשליה של המשכיות. זה משמר את האשליה שיש עוד מישהו חוץ מלבדי. אבל אולי מי שמתחייב ככה, עוד לא התמוסס לגמרי לתוך הסמטי. הוא אמור לבוא ולהשתחרר עוד פעם. הוא עדיין, הוא בתוך איזה מסורת אולי, או בתוך איזה, שזה חלק. בעצם לא נבחן אפילו ההזדהות שם. מי זה אותו אחד שחושב את המחשבות האלה? וככל שתתחילו או תתעורר בתוך כל אחד השאלה הזאת, רגע, מי חושב את זה? האם זה אני? וכשתחפשו עכשיו את האני הזה, תראו מה אתם רוצים. הרי בתוך מי שאני עצמי אין תנועה, אין התחייבות, אין אחר, אין אני כמחשבה, כרעיון. אני חסר תנועה וחסר מחשבה, חסר גוף. וגם כל אחד פה, אותו דבר. באמת קיימת התר. סליחה. מה שאני מרגישה, ש כששאלת אותו בן כמה הנשמה שלו, אז שאלתי את עצמי, אז בכלל לא קשור לזמן. זה לא
מי שאני באמת זה ללא זמן. בכלל לא על הסקאלה של זמן. נכון, רק נשמע זה לא מי שאת באמת. בדיוק. לכן כל השיחה עכשיו, היא אותי מרחיקה ממי שאני באמת. איך זה יכול להיות? לא מרחיקה. הכוונה שלי, אני לא חושבת עליה. גם כשדיברת בזמן השקט, רציתי שקט, כאילו. זה אומר, את החלל, וכשהמלל בא, משהו בתוכך הופיע עתק והתנגדת, נתקע. התנגד, כן. התנגד. וזה שהתנגד, אם בוחנים רגע מי זה, בוא נראה מי זאת שמתנגדת, אם התודעה מספיק צלולה ובהירה, כשמחפשים את המחשבה, מה קורה לה? היא נעלמת, היא מתמוססת. ואם מחשבה נוספת לא מופיעה, מה נשאר? את עצמך. והאם לעצמך יש משיכה או דחייה? לכן המלל לעולם לא מפריע. כי אם זה מפריע למישהו, תבדקו מי זה אותו מישהו. לכן כל פעם צחקתי, כל פעם שזה הפריע לי וראיתי את זה, אז זה גרם לי לצחוק מהמחשבה, לצחוק על המחשבות שלי. כי כל עוד יש מישהו שזה מפריע לו, יש שם עדיין שאריות של הזדהות שגויה, נכון? ברגע שיהיה חיפוש מי זה אותו אחד, והמישהו הזה נעלם, מה שנשאר זה ההזדהות הטבעית של עצמכם כעצמכם. חסרת גבולות ולא מושפעת, תמיד חופשיה. לגבי התרה של ההתחייבויות, יש דבר כזה? זה באמת יכול להתרחש? ברגע שאת לא מזדהה עם זאת שהתחייבה, כי זיהית שזה לא את, היא לא קיימת, כבר אז התרחשה התרה. נכון, ההתרה היא מההזדהות השגויה. מי יצר התחייבות או כל דבר, זה אני שחושב או חושבת ומאמין או מאמינה שהיא ישות נפרדת, גוף פיזי, אגו, אישיות, תגובתיות. בעצם מושך את המרבד מתחת לכל מוצקות שלי. אם הייתה מוצקות אמיתית, אז אי אפשר היה למשוך את השטיח, את המרבד. מכיוון שאין מוצקות, אז בקלות אפשר למשוך את זה. ואז מה שנשאר זה הבסיס האמיתי שאי אפשר למשוך אותו. אי אפשר להזיז אותו. אי אפשר לאבד אותו, שזה את עצמך. זה גם חוויה של עצמך. כל חוויה שמופיעה ונעלמת, היא לא את. כל מה שבא והולך, היא לא את. מה שנמצא ותמיד נשאר, זה את. נסי לקחת את זה, זה שינסה לקחת את זה, מופיע בתוך זה. זה לא זה. זה אומר, כל דבר שאפשר לאבד אותו, זה מתנה. זה ברכה. מנקודת המבט של אני זהות נפרדת, זה אולי כללה. רק זה חוסר הבנה. זה חוסר בשלות. אם אני יכול לאבד משהו, זה אומר, זה בטוח לא משני. אז זה ניקה עוד משהו, להזיז שמי שאני יוכל לזכור במלואו. אז אם אני רואה את זה כלא ברכה, זה אני
שזה זהות שגויה, שמדמיינת שהיא עוד תשיג משהו אם יהיה לה, זה היא רק נשארת בפחד, והרי למחשבה כל מה שהיא משיגה היא תאבד במלט. אז זה שהוא בלתי ניתן להשגה, הוא בלתי אי אפשר לאבד גם אותו. וזה רק דבר אחד, זה את עצמי. אין שום דבר אחר. לכן, כל דבר שאני אשיג, אני גם אאבד. אז אם יש את ההבנה הזאת, וזה עניין של בשלות כבר בתודעה, כמה מאמץ אתם מוכנים להשקיע במשהו שבמלא תאבדו? ככל שאתה יותר נאור, אתה מבין שאתה באמת לא מוכן להשקיע בזה הרבה מאמצים בכלל. כי במלא תאבד את זה. אז עדיף להשקיע את תשומת הלב ואת המאמץ בזה שאי אפשר להשיג ולעולם אי אפשר לאבד. שזה נצחיות, נצחיות מודעת. ואז האדם הנאור וגם בכתבים מדברים שמה שבא או מופיע, תן לו להופיע. מה שהולך ונעלם, תן לו להיעלם. אל תשקיע שום מאמץ במה שמופיע ונעלם. במה שבא והולך. אז אני לא מעוניין פה לחנוק לאנשים או לתודעה את הרעיון. רגע, אז אני לא אעשה שום דבר? לא שיש למישהו פה בחיר. אז כל עוד מישהו חושב שיש לו בחירה, לפחות שיקיר בזה שהוא רק מדמיין את זה. כי בפועל הוא לא בוחר איזה מחשבה מופיעה ונעלמת, הוא לא בוחר איזה תחושה באה והולכת, והוא לא בוחר איך המציאות תופיע ותיעלם מולו. זה פשוט קורה. וכל אחד חווה את זה. שהמחשבה לא שואלת אתכם, בא לכם שאני אופיע עכשיו? בא לכם להזדהות איתה או לא? היא פשוט מופיעה, ואם יש הזדהות, אז יש תגובה רגשית, וזה חולק, ואם היא מופיעה ואין הזדהות, אז בעצם יש חופש ממנה. כי המחשבה עצמה היא חופשייה. היא מופיעה ונעלמת בחופשיות. כמו טיפות של גשם. הצבעים שלפעמים מגיעים זה גם מחשבה? כן. כן, צבעים. אל תתענייני בהם יותר מדי. אני יכול להרחיב קצת על כל מה שאני אשיג, כל מה שנשיג ונאבד, למשל מה? כל דבר בגשמי. אני מתכוון... גוף. בכל השם. חומרי? כן, גשמי. גם בהבנות, לא? כן. גם תובנות, אלא אם הן תובנות גבוהות שמזכירות לתודעה את הדרך חזרה לעצמי. כי אותן תובנות זה אוניברסלי, זה בעצם כמו ידע, זה אבני דרך, שגם אם התודעה לא חזרה באופן מלא לעצמי, היא... באיזה נקודה שהיא תיצור אובייקט חדש, התובנות האלו יוכלו להתעורר בתוכה מחדש, בשביל שהיא תוכל לחזור. וגם מבחינת התודעה, בגלל שהיא המחשבה אני, שהיא מאמינה שהיא נפרדת, היא אופורטוניסטית. מה זה אופורטוניסטית? היא... מה פירוש המילה? להשתמש. היא רוצה להשיג. כל מה שמניע אותה... כן. כל מה שמניע אותה זה השגה. כן, שזה החוצה. כן. עכשיו מה שקורה, כשהיא מבינה שהגוף לא משרת אותה יותר, היא עוזבת. היא עוזבת. בגלל זה, תראו איך המחשבה אומר. רגע, אני לא יכול להשיג משהו ממכם? נקסט, אני עובר לאיפה, אני יכול להשיג מזה משהו? אוקיי, יופי. אז אותו דבר, היא מתייחסת הרי, היא מאמינה שהיא אובייקט,
רק יש משהו שמודע אפילו בתוכה, מתי האובייקט הזה כבר לא משרת. זה אומר, לא משרת אותה בשביל רק דבר אחד, להשתחרר. כי כל מה שהיא מחפשת, זה בעצם, היא מחפשת את האמת בשביל שהיא תוכל להתמוסס לתוכו. היא עושה את זה מתוך בלבול החוצה. וכשהיא, המחשבה. כן. כל הרצף שלה, היא רק מחפשת את האמת. כולם מחפשים את האמת, כי זה הטבע של כולם. אז התודעה, היא שכחה את האמת, נכון? ברגע שהיא שכחה את האמת, יש בורות, כן? ואותה בורות בעצם גורם להזדהות שגויה. עכשיו אני, המחשבה אני חושבת ומאמינה שהאמת היא שאני גופי, זאת האמת. שאני אובייקט. ואז אני תופס את האובייקטים וכל זה האובייקטים. לא זה לא שהתודעה שכחה את האמת, זה אתה שכחת את האמת. לא. התודעה שכחה את האמת. איך התודעה יכולה לשכוח דבר, דבר כלשהו? כי היא באה מתוכי. אוקיי. אז כשהיא התגוררה ונחה בתוך עצמי, היא ידעה את עצמי כעצמי. ברגע שהיא יצאה והפנתה את תשומת הלב החוצה, באותו רגע היא שכחה. וברגע שהיא שכחה אותי, יש לה איפשהו בזיכרון, רגע, דקה, המודעות היא הכל בא והיא בכל. איך היא יכולה להישכח או לשכוח או... המודעות לא, לא, לא שכחה. לא כפופה לחוקים של... התודעה. לא, התודעה, יש הבדל בין תודעה למודעות. מודעות זה מי שאתה, שלווה, okay. שלא משתנה. תודעה זה מחשבה או רצף של מחשבות. אה. כן? רק סמנטיקה במילים. הבנתי. כן. רק זה, האמת היא שהשאלה הזאת היא שאלה טובה, איך התודעה יכולה... לשכוח, כי תודה זה מחשבה שמופיעה ונעלמת. אז איך היא יכולה, אין לה המשכיות. נכון, ותראי, ותראי, אז עכשיו אנחנו יכולים להיכנס לתיאוריה, או אני מזמין כל אחד לראות איך השכחה, איך בעצם, הרי אולי כל אחד פה חווה את עצמו. חווית את עצמך? כל אחד אולי חווה פה את עצמו. איך זה יכול להיות שכשמחשבה מופיעה וגונבת את תשומת הלב, יש שכחה של עצמי? הרי אני, למרות שלא זזתי, זה כמו מחשבה הופיעה מתוכי, אני לא זזתי, נשארתי תמיד עצמי, ופתאום, אני, יש אני פתאום חדש, נפרד מעצמי, שמזוהה עם המחשבה וחושב כל מיני מחשבות ומאמין להם ובתגובה אליהם. איך זה קורה? זה האגו? כן, כן, זה אני הנפרד. הרי יש אני שזה לא מחשבה, את עצמי. כן, בלתי ניתן לתיאור. ויש את המחשבה האנושי הראשונה שמופיעה. ואחרי זה, כל המחשבות האחרות משרתות את האני. הן בשירות שלה. מה זה אומר? כשהן מופיעות, אז המחשבה אני חושבת שהן, היא זאת שחושבת אותה. זה אומר, המחשבות האלה הן שלה. אז הם בשירות שלך. אחרי זה היא מזוהה עם המחשבות שהיא קוראת שלה, ואז יש לה רגשות. אז גם הרגשות הם בשירות המחשבה אני. כולם בשירות, הם המשרתים שלה. בשביל לתחזק אותה, כאילו היא אמיתית. נכון? עכשיו, ברגע שאנחנו, הם בשירות שלה כבר. זה ההרגל. אנחנו לא יודעים כמה זמן הם כבר משרתים אותה. עכשיו יש לנו לבדוק אם זאתי, שכולם בשירות שלה בכלל קיימת. ברגע שאנחנו מגלים שהיא לא קיימת, כל אלה שבשירות שלה נעלמים. נגדל קלפים. כן, הכל נעלם. זה, הרי זה קורה באינסטנט. בדיוק, אין זמן בכלל. נכון, זה קורה, הרי כשהמחשבה נעלמת, כשבוחנים את המחשבה הראשונה, אני, שהיא נעלמת, זמן נגמר. מה שנשאר זה מי שאני שהוא חסר זמן. שהוא לא משתנה, שתמיד נמצא, תמיד קיים. אז כל אחד מוזמן לבחון איך זה יכול להיות שזה קורה, לא בתיאוריה. כל פעם מחדש שזה קורה. איך השכחה הזאת, איך זה יכול להיות שיש שכחה של עצמי? והכי חשוב זה לחפש מי שכח. מי זה אותו אחד ששכח? כי כשאני באמת לא... מנטלית, אינטלקטואלית יחפש לזה, אני פשוט אבדוק מי שכח
ואני פשוט יהיה. מה שנשאר זה. כן? הוא לא עם שם, הוא תמיד נמצא. לא זז. פשוט לא אומר שום דבר. ואז בעצם, בגלל שההזדהות שנראתה לאמיתית קודם עם המחשבה אני נעלמה, מה שנשאר ונמצא זה הזהות הטבעית של עצמי כעצמי, כמי שאני. זה עונה על ה... כן, כן. עכשיו יש לי שאלה לגבי נוכחות. נוכחות, יש נוכחות חלקית? היה לי איזה דיבור עם המורה שלי ליוגה לגבי נוכחות. זאת אומרת, ברגע אתה או נוכח או לא נוכח, אתה ער או ישן. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות ער וישן בו זמנית. הבנת את השאלה שלי? אז מה שבשביל שנוכל לחדד, בגלל שאנחנו משתמשים במילים כהצבעות, בוא נבין מה זה נוכחות. הוויה. אוקיי. נוכחות זה ההוויה, שהיא לא משתנה, נכון? עכשיו אנחנו נמצאים בתוכה, אנחנו באים אליה, היא לא באה אלינו, ההוויה זה המציאות כמו שהיא. זאת אומרת, אנחנו באים לתוכה, היא לא באה לתוכנו, שבעצם זה לא משנה. לא, אנחנו כבר ההוויה. אנחנו ההוויה. אוקיי. כן. אז ככה, אם אני נוכח עם מה שיש, ואין מחשבה, אז מה שיש הוא מוחלט, כי מה שאני חווה זה את השלווה שלא משתנה, שהיא מוחלטת, הוויה. נכון? כן. אז זה בעצם החושים רואים ותופסים את מה שיש, רק החוויה זה רק שקט. אפשר לחוות את זה עכשיו, כל אחד. אם המודעות בהקשבה מלאה ואין מחשבה, מה שיש זה רק את עצמכם. זאת אומרת, אתה כל כולך נוכח כשאתה נוכח ב-100%. אתה יכול להיות נוכח חלקית? לא, אתה, הנוכחות שזה הוויה היא מוחלטת. אין חלקית, אין לך חלקים. אי אפשר לחלק את ההוויה. נכון. חלקים זה תמיד בתודעה יהיה. זאת אומרת, זה בורות. תשומת לב. זה בורות. זה בורות. זה בעצם פרגמנטיישן, חלוקה או חלקית, כן? חלקית. זה אומר התודעה יכולה, התשומת לב אצל התודעה יכול לנוע מהר, ואז זה נראה כאילו מתפצל. עכשיו הטענה שלה הייתה שאם נאמר אדם הולך לאוטו שלו והוא שכח איפה הוא חנה אותו, אז הוא לא היה נוכח. זאת אומרת, היא אומרת ש... אין לזה שום קשר. אתה הבנת את הכוונה שלי? זאת אומרת, הנוכחות הייתה חלקית, או whatever. אוקיי, אז דבר ראשון, הגוף יכול ללכת, ואני חווה את עצמי, אין לי שום מושג איפה הגוף נמצא, ואין מבחינתי רק אני לבדי קיים. אין אוטו, אין רכב, אין כלום. למרות שאני חווה את עצמי בתוך גוף, אני לא חווה גוף, אני חווה רק את עצמי. זה קורה בהליכה. אם אתם הולכים, נגיד על חוף הים, ואין לה הפרעות, אתם לא יוצאים החוצה, ואתם ממוקדים בתחושה בהליכה, ואתם מתחילים לזהות שהמחשבה מופיעה ונעלמת, ועכשיו אולי תשאלו שאלה, ללא המחשבה הזאת מי אני, ואין מחשבה. עכשיו, החוויה היא דממה מוחלטת, רק כשהתשומת לב טיפה יוצאת, אתם מזהים שהולכים, שהגוף הולך. אם היא לא יצאה לגמרי, היא נחה בתוך עצמך, אתה חובר רק דממה מוחלטת. עכשיו, באותו רגע שהוא תמיד נמצא הרגע הזה, הוא לא בנימד של זמן, אין רכב, אין גוף, אין עולם, אתה גם לא יודע שאתה הולך על הים, נכון? רק כשהתשומת לב, זה אומר המחשבה נעה מתוך עצמי, אז היא קולטת, אז היא חושבת, לא במצב הזה. אז בעצם מה שאני שומע זה שהיא אומרת, לפחות האדם
לא היה נוכח במה שבאמת קורה, או שהוא חלם, ואז הוא שכח, העולם שלו היה בעולם החלומות שלו, ואז באותו רגע זה עולמו, אז כמובן שהוא לא זוכר איפה האוטו. אז הוא היה נוכח חלקית או לא היה נוכח? הוא... לא שהיה נוכח. הוא תמיד הנוכחות עצמה, והתשומת לב הייתה במחשבה. ומה קורה כשהתשומת לב במחשבה? אתה עדיין נוכח. מי שאתה תמיד נוכח. אין קשר. זאת אומרת, נרדמת. זה אומר ש... רגע. אז בוא נעשה עוד הפרדה של אנלוגיה. מי שאני שהוא ההוויה שלו משתנה, היא תמיד נמצאת, נכון? זה אני. אני לעולם לא יכול להפך משהו אחר מעצמי. עכשיו, המחשבה שמופיעה, זה בעצם עולמי. של מי? של האני השקרי. אוקיי? של האגו, כן. כן? זה עולמי. עכשיו, כשעולמי נעלם, מי שאני ומה שאנחנו קוראים עולם הם אחד, לא נפרדים. כן, זה החוויה עכשיו. אתה יכול לחוות את משהו נמצא, אוזניים ועיניים קולטות, רק אתה חש משהו רק את עצמך. אם אין מחשבה שמקטלגת או מזהה, אתה לא יודע אפילו מישהו, מי יושב מולך. אם אתה מזהה מי ישב מולך, באותו רגע היא הקרינה המחשבה. זה הכל, הייתה תנועה, זה, היא יצאה מהר, היא הקרינה. התנועה היא מאוד מהירה של ההקרנה, אנחנו רק ממקום של מנוחה, אנחנו מזהים איך התנועה מתחילה ומקרינה את העולם. איפה התנועה מתחילה, נכון? אז פה יכול להיות מצב של נוכחות חלקית בתודעה. זה גם אשליה, זאת אומרת, זה אין נוכחות חלקית. זה בתוך עולם החלום. זה בחלום. זה אומר שלפעמים... מה התודעה עושה? היא משתמשת גם בשתי מילים דומות. אחת מודעות ונוכחות. הרבה פעמים בשביל התודעה מודעות זה להיות מודע למחשבות או מודע לאובייקטים של העולם. זה הדואליות. המודעות עצמה מודעת רק לעצמה. לא הבנתי. נכון, אנחנו באים, הולכים לעשות קורס במודעות. עכשיו, זה יכול להיות גם מודעות עסקית. אני לומד מודעות איך לבנות לגו עכשיו. אז אני מודע לאובייקטים של הלגו. זה קורס של מודעות, לא? יכול להיות שיש לי לבנות את הלגו בצורה מאוד מסוימת, שרק דרך הקורס הזה אני אלמד לעשות את זה, אז אני יכול להיות... זה קורס במודעות לבניית לגו. אחרי זה אני אעשה קורס של מודעות על רגשות. מודע לרגש. בינתיים אני לא נוגע במודעות התאורה שלא משתנה. הכל זה תודעה, נכון? בעולם המחשבות. אחרי זה אני אעשה קורס של מודעות איזה מחשבות עולות בתוכי. של חקירות. רק זה לא אומר שהתעוררתי להכרה ולחוויה של מי שאני שהיא מודעות תאורה מעבר ל... מודעות למחשבה, מודעות לרגש או מודעות ללגו. פה אנחנו, המילים מצביעות והנוכחות היא שתחווה רק את המודעות התאורה כמי שאתה. כי אם לא תחווה את המודעות התאורה כמי שאתה, המחשבה אני תאמין שהיא זאת המודעות. ואז היא תמציא את כל הקורסים של המודעות מעולם המחשבה. כשאתה אומר מודעות תורה שאינה משתנה, זאת ההוויה, זאת העצמי, זה... זה עוד מילים לאותו דבר מעבר למילה. אין לנו, אף פעם, לא, מילה לא יכולה להגיע, שתי נעלמת לתוך זה. אז במודעות זה אותו, זה מילה אחת, והשנייה זה נוכחות. כי אני יכול להגיד, הנה אני נוכח לאוטו, אני נוכח שאני בתל אביב. אני נוכח לתנועה של הגוף. כל זה נוכחות לאובייקטים. וזה מנקודת המבט של התודעה. כן? הבנתי. הבנתי. זה מבלבל. נכון. זה מבלבל. זהו. ואז אם אין את היכולת הבדלה... בדיוק. אתה חייב להבדיל מה אתה באמת ומה... נכון. אם אין יכולת הבדלה, אז אתה יכול רק להבדיל איפה שהיכולת הבדלה. אתה יכול לבנות בדיוק.
אתה יכול לבנות מגדלים על גבי מגדלים, וזה... זה קל, לאגו קל לעשות את זה. כן, הוא אוהב לעשות את זה. כי אז זה משקיע אותו, או אותה, בתוך האשליה. אמרת קודם שיש אבני דרך שהן אוניברסליות בדרך לחזרה, תובנות שהן אוניברסליות. אז חשבתי על זה, מה עם אבני הדרך שאני חושבת שהן? זה למשל הבדלה, היכולת לעשות הבדלה, כאילו להגיד, המחשבות האלה זה לא אני. או להיות נוכח לזה, לשים תשומת לב לשם. אבני הדרך זה בעצם איך התודעה... מה זה אבני דרך? התודעה היא, יש בה חוכמה. בייחוד שהיא תודעה שהיא יותר קרובה למקור האור, למי שאני, נכון? זה, יש את ה... היא יותר קרובה למקור האור, היא בורת את כל היקום במופשט, ואז נהיה הגשמי. ואז היא בעצם מחביאה את עצמה, היא חדורה בתוך הגשמי, ואז נהפך אני גופיזי גשמי. נכון? זה הכי רחוק ממקור האור. כי התנועה היא החוצה. עכשיו, כשהיא יצאה, בגלל שהיציאה הראשונה כשהיא הופיעה מעצמי, מה קרה לה? שכחה. איך שהיא שכחה, היא מרגישה נפרדות, יש שם פחד. היא ישר התחילה לעשות סימני דרך. זאת אומרת, אני עכשיו באתי מהעיר ואני נגיע לאיזה מקום טבע אדיר. עכשיו אני מת מפחד, אני הולך להיכנס לשם, אני לא יודע מה, איך אני אצא, אז זה מתחיל לסמן לי. כן, קושר סימן כאלה, קשר כתום כזה. ואז אני הולך, עכשיו אני אומר, אם אני לא אמצא, אני חייב, איך אני אחזור? אני אחזור עם הסימני דרך שעשיתי לעצמי. התודעה עשתה את זה ככה, כי מהרגע שהיא מאמינה שהיא נפרדת, יש בה פחד. איך שהיא מרגישה פחד, מה היא תעשה? כל תנועה שלה, החוצה. עוד פחד. כן, רק היא מסמנת. מסמנת, שהיא תוכל לחזור. שהיא תוכל לחזור בדיוק אותו דרך שהיא יצאה. לכן הפחדים הם דווקא המתנה לחזרה. כן, פחד הוא קטליזטור. הוא ממש מעולה. אז מה אבני הדרך? אני לא הבנתי. אמרת, יש תובנות שאוניברסליות שמזכירים לנו את הדרך חזרה, הסימנים הכתומים שנקרא להם במקרה זה, בסיפור שסיפרת. אז למשל... אני אמרתי לעצמי, שאלתי את עצמי את השאלה, ועניתי לעצמי שזה למשל, ברגע שאני בנקודת ציון הזאת, אני אומרת לעצמי, לא רק אומרת, אני נוכחת לזה, שזה לא אני, הפחד זה לא אני, המחשבות האלה זה לא אני, אני מחזירה את עצמי לנוכחות של הנוכחות. לא יודעת איך להסביר את זה, אתה מבין? אז אבני דרך זה בעצם מה שנקרא ידע שהוא אסירה. שמה הוא? הוא אסירה. סירה? סירה. סירה, שושה, סירה. סירה, כלי שהתודעה חוזרת, חזרה, נכון? אז מתוך חמלה, מתוך אהבה, מתוך הנאור שהזדהה עם כישות נפרדת, כגוף פיזי, כי אחרת אולי היה נולד, עשה את הדרך חזרה, והתודעה אצלו נעלמה לתוך העצמי, לתוך המקור. מתוך חמלה עכשיו הוא משתף ידע, לתודעה שעדיין מבולבלת ומזוהה עם עצמה כישות נפרדת את הדרך חזרה, והוא משתף לא את החוויה שלו, הוא משתף את המנגנון האוניברסלי של התודעה, איך לחזור חזרה פנימה לתוך התמזגות לתוך עצמי. מי זה? הידע. שקיים בי. נכון. יפה. זה אותו ידע אצל כולם, לכן זה מאוד מתעתע, כי... הרבה מקומות אולי, או חלק מהמקומות, הולכים ולומדים ידע. כן. פה אני לא חושב שאתם לומדים שום דבר. כל מה שקורה, אתם יכולים לרשום את זה ולנסות לזכור את זה. אני לא רשמת כלום. רק מה שבתוככם קורה באמת, יש משהו שכבר יודע, הוא פשוט נזכר. הוא נזכר, הוא רואה, יש תובנה, יש הבנה, ועוד תובנה. והבנה, ועוד תובנה, יש ראייה פנימית, ויש חוויה. הבעיה שהרבה פעמים הוא שוכח, ועוד פעם שוכח. אתה מזכיר לו והוא שוכח. נכון. כי זה... אתה צריך לאמן את הכלי הזה. אז לכן,
הדבר הראשון זה hearing the knowledge, לשמוע את הידע שהוא בעצם מזכיר כל פעם את ה, את הסימניות האלה. את הדרך חזרה הביתה. כן. ו, והכי מדהים זה שאני כבר הבית. אתה בבית ואתה לא יודע שאתה בבית. אני הבית, שכחתי שאני הבית ואני מדמיין שאני יצאתי לאיזה מסע. ואז כשאני מתעורר מהחלום, אני מבין שאף פעם לא עזבתי את הבית, שתמיד אני הבית, הייתי הבית, יהיה הבית, כי אני מעבר לממד של עבר ועתיד. כשאתה מדבר על סימני הדרך, יש לי כאילו את האנלוגיה לעשרת הספירות, חוכמה, בינה ודעת. יכול להיות, כן. אני לא מעורר בזה. כי אתה אומר, אנחנו יודעים, אנחנו נזכרים, כשאנחנו מדברים, אנחנו נזכרים ואנחנו יודעים, זה הבינה. שהיא תבועה בנו. נכון. והדעת. הידע לא משנה איך הוא בא אלפי שנים, באיזה מילים ומסורת ואיך הוא עבר. אם הוא באמת נקי, הוא מצביע על אותו מבנה, אותו דרך חזרה. כל אחד בא, כל פעם. לפעמים יש כתבים שהם עתיקים, שהם דיברו באותו זמן לאנשים בשפה שאז הם הבינו, שהיום פתאום אנחנו קוראים, מה זה השפה הזאת? כי אנחנו פשוט בא מבחינת הבנה, ושפה היא קצת אחרת. רק, זה רק לפגוש את התודעה, שתהיה לה את הבהירות, שתהיה את התובנה מבפנים. כן? כי אני יכול להבין, ואחרי זה יש תובנה מבפנים. ואז יש גם חוויה. כן? זה מוביל לחוויה. ואז יש שכחה, ואז אוקיי, מקשיב עוד פעם, ויש הבנה ותובנה. וככה, ואז מה שקורה, פחות שכחה, יותר תובנה. יותר תובנה מוביל לחוויה. נכון. כשיש תובנה, אין ספק. זאת מה שנותן את המדיטציה, ההתבוננות. להבדיל מה אתה כן ומה אתה לא. מה אתה באמת ומה אתה... חושב שאתה. המדיטציה היא רק, היא כנף אחד, כי הכנף השנייה היא הידע, נכון? כי אנשים יכולים למדוד 1,000 שנה. ואם הם לא יודעים מה הם עושים, אז הם בבלבול מוחלט. בסדר. אם התודעה לא נחשפה לידע, לא מחייב, לידע בתוכה. אז בעצם המדיטציה יכולה להיות, התעתו יעטוף אותה ויכוון אותה לכיוון שהיא נראה שהיא מתקדמת. רק מה שקורה, היא מתחזקת כזהות נפרדת. אני המדיטייטר, אני זה שעושה מדיטציה, הנה זה אני. הנה, אני מתרגל עכשיו. מי? מי זה אותו אחד? מי מתרגל? תחפשו אותו, אותה, איך שאתם רוצים, זה לא זכר ולא נקבה, זה מחשבה, אני. אז זה הנואנסים שהדקויות. זה ידע ומדיטציה. ידע, כן. בבשיסטה הוא גם מצביע. ידע זה כנף אחת ותרגול. הוא בכלל לא אומר מדיטציה. תרגול זה כנף שנייה. שהם בעצם מאפשרים לציפור לעוף לחופשי. לתודעה להשתחל. אז מה זה התרגול אם זה לא מדיטציה? אלון, שמחתי לראות אותך. אתה נמצא אצלי תמיד. רק לראות שגם שמוע. מה? ברור שאני נמצא איתך תמיד. כי אני אתה. ביי להתראות. ידע ומדיטציה. לא, ידע ותרגול. זהו. אז את התרגול, מה זה התרגול אם זה לא רק מדיטציה? תרגול בעצם זה הבדלה. חקירה לתוך עצמך וריכוז של התודעה. תרגול זה גם הקשבה וחשיפה לידע. כי הקשבה מסירה בעצם את הבורות. נכון? בורות זה שכחה, אז ברגע אני יוצא מפה, ועכשיו אני אומר, וואו, אני חייב את זה ואת זה, ומה יקרה אם לא יהיה לי זה, ועכשיו אני מזוהה כישות נפרדת. פתאום אני בא הנה,
ואני מקשיב, ואני נזכר, כל הרענות שבכלל הזדהיתי איתן, הם ממש חסרי משמעות. הייתי בכלל בשכחה, הייתי בבורות, חשבתי שאני ישות נפרדת, ואני, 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 ופתאום אני מזה, שאני הזה לא קיים. אשליה. אוקיי, אוקיי. אז הבורות הוסרה באותו רגע, נכון? ואז ככל שאני, התודעה מפנה את המבט פנימה, היא מעמיקה, אז היא גם מזדככת, כי היא יותר קרוב לעצמי, למקור האור. זה אומר מסירת הספק. וכשהתודעה ממוקדת, זה אפשר, בעצם יש מספיק ערנות, נוכחות, והעצמי זוהר, אז בעצם אפשר מוסרת ההזדהות עם האני שמאמין שהוא נפרד, האני השגוי שלא קיים. הרי האגו לא קיים. את מצאת אגו בתוכך? את מצאת אגו? אני גם לא אמצא אותו. זה אני לא יודע. רק כל עוד אני חושב שהוא נמצא, אני אחפש אותו בנקודה, לא שאני לא אמצא אותו, אני אחפש אותו באופן הכי אותנטי, כי כשאני אהיה כולי ממוקד לחפש אותו, מה שנשאר זה אני עצמי, שזה לא מחשבה. רק אם אני אחפש אותו מזיכרון, אז זה יחזיר אותי רק לעוד מחשבות שאני נזכר. זה לא ישאיר אותי עם עצמי, מעבר לזיכרון עצמי. כן? זה אומר, כשאני חוקר או שואל, מאוד חשוב אם יש מאחורי זה את העוצמה של עצמי, או אני עושה את זה הכל מנטלי ושכלי מזיכרון. ואז זה ריק. אני מרגיש גם שזה אין לזה באמת נוכחות אמיתית. אני ממש מבינה מה שאתה אומר, כי התחושה של הנוכחות, כשעושים חקירה לעומת לעשות את זה במקום של השכל, כמו שהפרנת עכשיו, אני כל כך מכירה את שני הדברים, זה נורא משמח כל, אותי. כל אחד בעצם שמתחיל, פוגש גם וגם, ואז הוא מזהה. אני לקחתי המון, עזוב זמן. אני מודה ללא יודעת למה שאני כן מחלישה את זה סוף סוף. זה הקלה. תודה. אתה מאיר בתוכי את הידע. לא חושב שזה אלון עושה רק, זה בסדר. אבל אמרנו שיש משהו מבחוץ שמאיר את הידע שבתוכנו. רק מה שמאיר הוא מבפנים והוא לא אישי. בסדר. אז זה לא גם אלון. כי אלון זה רק שם באיזה צורה, והיא תמונה מנטלית אצלך. נכון, אני לא יודעת איך להגיד את זה, אתה צודק. כי אז אני יכול להתבלבל ולחשוב שזה באמת אני. לא, לא, אני מבינה לחלוטין מה שאתה אומר. ומה קמת לחקירה ישירה? חקירה ישירה זה לחפש מי זה אותו אני. כן? חקירה ישירה זה כשהמילים באות, ונניח נאמר תודה אלון, או שאני חש את עצמי, רק אם אני חושבה, יש אלון. לחפש רגע, איפה, מי זה, מי חושב את זה? ואם אני מספיק נמצא, ואני בודק מי חושב את זה, אני חש שאני נמצא שקט. אז בהתחלה זה ברקע, רק אני פה ופה ופה ופה, אני לא, אני חסר גבולות. כמו החלל. רק זה העדין ונוכח וממשי, מהותי, בסיסי. וזה חקירה, זה חקירה, זה ישיר, ישיר. זה לא צריך לקלף את האמונות שמסתירות עכשיו את האשליה שיש אני. כשאני מזוהה עם המחשבות ואני בתוך סיפור, זה אומר, יש לי, הסיפור הוא כבר נתמך על ידי, בשירות כל האמונות, נכון? יש לי עכשיו, יכול להיות שיש כיסוי, יש לי לחקור את האמונות עצמן. משהו קצת ככה, לא כל כך נעיר לי, אני מרגיש שברגע שאתה
נוכחות מלאה וערנות, נגיד אני מקשיב, אז למעשה אני עסוק בחקר המחשבה, אני לא יודע איך להסביר את זה, ולכאורה אני מתרחק ממה שאני. איפה השילוב הזה של, של יחד, של נוכחות? אני עם מי שעצמי, עם מי שאני, ועדיין נוכח, מקשיב, שומע, רואה, כמו שאתה אומר, חדות, ערנות למה שקורה. מצד שני, אתה בשקט. אוקיי. זה יכול להסתכן יחד, נכון? בטח. אז עכשיו אתה יכול רגע להקשיב? בהתחלה זה יכול לעזור, לשנות פוזיציה, רק זה אומר, יש למקד תשומת הלב, נכון? אם אין התנגדות במה שנאמר, עכשיו בעצם יש איזו מודעות שמקשיבה, בלי שום מחשבה, אין לך מחשבה עולה, נכון? אז מי מקשיב אם אין מחשבה? ובעצם מה אתה חש? שקט. אז ככל שהתשומת לב או המחשבה נחה בתוך השקט הזה, השקט הזה הוא אינסופי, הוא בעצם נפתח או מתגלה עד אינסוף. למרות שבאותו זמן אני מקשיב, שומע, רואה, והכל מתרחש... בתוך עצמך, לא בגוף אפילו. לכאורה אני אתן תשומת לב לחפצים בחוץ, לא? לא, למי אתה נותן תשומת לב עכשיו? אוקיי, לשקט. נכון. כן. זה כמו העיניים פקוחות, רק משהו בתוכך, יותר פנימה, נח אחורה, נח בתוך משהו. נכון? אז ככה זה קורה בו זמנית. אז אם מזהים את זה, גם אם אתם בקונפליקט, או יש מישהו בא חזק מולכם, אל תסתכלו בעיניים. תסתכלו יותר נמוך, שתוכלו לכנס את תשומת הלב לתוך עצמכם. ולא לצאת החוצה. העיניים יכולות לגנוב את תשומת הלב החוצה, כי היא לא בגלל שמישהו יעשה את זה, זה בגלל שהחוש הראייה הוא אקטיבי, הוא יותר יוצא החוצה, חוש השמיעה יותר פסיבי, יותר מכונס, כן? הכל מגיע אליו. עם חוש הראייה מה קורה? זה כמו אור שעובר, אור של המקור עובר, נתקע באובייקט וחוזר אור. נכון? ככה בעצם רואים. אז זה אומר, הייתה תנועה החוצה, האור המשיך. חוש השמיעה הוא לא כזה, הוא כמו ספור כזה, פסיבי, ואז כשזה מגיע אליו, טיק, הכל זה החפץ שמגיע אליו. אז אם לא מסתכלים על, למישהו בעיניים, לא יוצאים החוצה. ואז בעצם אתה יכול לחוש את עצמך, ואם יש הזדהות אתה תחוש, הלב, הדופק עולה. ואולי פתאום נסגר, ופתאום התודעה מתגוננת, ואתה תוכל להיות ביותר תצפית על זה, ואז תוכל אולי אפילו לחוש את השקט. ואם יהיה חקירה אקטיבית בתוכך, או שאלה של שאלות, אז בעצם זה מתמוסס. איך זה קשור לתרגול הזה שהיינו עושים עם להסתכל בתוך העיניים אחד של השני? זה שונה, אין שם קונפליקט, זה אומר אתה יכול להיות בנינוחות לגמרי, ואז העיניים נחות, ואז זה מאפשר לך לא לזוז. מה זה אומר? זה בעצם טריק, שאתה גורם לגוף להיות סטיל, כי אם אתה, העיניים מסתכלות על חפץ אחר, והעיניים של החפץ מולך מסתכל על החפץ הזה, לא תתחיל לזוז, נכון? זה אומר, משאיר אותך ללא תנועה פיזית, גם בעיניים, מי שאתה לא זז, אז התנועה היחידה שחולפת ומופיעה, מה זה? כן. אז זה יכול להיות גם התמקדות לאו דווקא בעיניים של מישהו אחר, זה יכול להיות גם להחליט שאני מסתכלת על הנקודה הזאת. ברור. סתם השתמשנו במקריות פה בעניין של עיניים לעיניים. שזה דווקא כן יכול היה לגנוב את התודעה החוצה, כי אתה מסתכל בכל זאת על בן אנוש. ואז עולים לך שיפוטים, מחשבות וכן הלאה. אז את רואה איזה. ואז כאילו זה המתנה. זה מתגלה. זה המתנה, אוקיי. זה נחשף מולך. יפה, כן. כי מחשבה מופיעה בשבילך לראות מולך. כלומר, תמיד את מאחוריה. ברור. כן.
אז גם השתמשו עם מראות. ואם לא היה מראה, אז השתמשו בהשתקפות של מים. להסתכל על ההשתקפות, שהיא לא זזה. ואם היא זזה, מה קורה? וזה היה מסמל איך שהתודעה בתנועה, אז גם ההשתקפות של האור מתחיל לנוע ולראות כאילו הוא זז ומשתנה. זה אומר גם במפגשים שבהודו הם קראו למפגשים כאלה סאצנג. זה בעצם לשבת בנוכחות של עצמכם. לשבת, to sit in the presence of truth. כן? אז זה לשבת בנוכחות של מי שאתם באמת. אם אתם מקשיבים ריקים במפגש, אתם חווים את עצמכם. גם אם מישהו ידבר כל הזמן, אתם יכולים עדיין לחוות את עצמכם. ואפשר להגיד שזה מצב מדיטציה, כי זה המצב הטבעי של עצמך, בלי שום מאמץ, בלי שום דבר. אתה לא עושה כלום. אתה שקוע אתה לא עושה כלום. אתה מקשיב. מי? אני. מי זה? למי אתה מתייחס? שאתה אומר. זה שמנסה להבין, או זה שרק תמיד נמצא? אם יש מישהו שמנסה, אז אם אני לא מבין, אני מתוסכל. ואם אני מבין, אז אני אומר, וואו, זה ממש טוב, אני רוצה לזכור את זה. כן, אז הוא גם מפריע. עכשיו, הוא קופץ מולי. בסדר, מה אתה קופץ? תן לי להיות, רגע. חלק לי, תן לה נוף להיות נקי, פתוח, בלי שום הליצן הזה שקופץ. והוא שקוף גם, כן? הוא יש, זה לא, אין לו שום, הוא לא גשמי אפילו. מרקב. זה כמו שלפעמים באמת יוצאים לטיול ואתה רואה נוף יפה טוב. יו, רק אם זה היה לי, אם אשתי הייתה לי אותי או משהו כזה. כבר יש הפרעה, כי כבר זה לא חוויה, אלא זה כבר איזה סיפור על הנוף. פעם שבוע אמרת שאנחנו נותנים, שיחה רגע שאני עובר עם הנושא, אפשר רגע שאני? אתה עובר נושא? לא, אני איזה נושא? דיברנו על זה שאם יש רגש, אז להתמקד בתחושה. נכון. היה לי מצב שכעסתי לרגע על משהו וממש הרגשתי את התחושה. והרגשתי שבזה שאני מתמקד בתחושה, אני מתנתק מהרצף של המחשבה. הרגשתי שאני מעין עושה איזשהו טריק של... מי התנתק? הרי שאני נתתי תשומת לב לתחושה. אז עצבתי את הרצף של המחשבה, של מה שכעסתי מהסיפור שלי. מי בעצם הופרד כאשר קרה בעצם נפרדות בתהליך הזה? הפרדת את עצמך, שפשוט מודע לתחושה כמו שהיא, מהרצף שגנב את ה... היה הסיפור. עוד פעם, הפרדתי את ה... הפרדת את עצמך מהרצף, מהאשליה. מהרצף של המחשבות? כן, אוקיי. זה האשליה. עצרתי את הרצף, כן. לא עצרת אפילו. פשוט המיקוד היה על התחושה, ולא יכולה, לא יכול להיות מיקוד על התחושה ועדיין מחשבות על התחושה. אוקיי. כן? אז בגלל זה אנחנו עושים את זה? אז בעצם מה שאתה חש, אתה נפרדת, בלי לדעת, כן. את עצמך, שתמיד נפרד, מהמחשבה, כי היא עכשיו אוקיי. לא נמצאת, ואז מי שאתה והתחושה הם אחד. אבל גם כן, יש עבודה ביני לבין הגוף, לבין התחושה. מי שאתה והגוף לא נפרדים. מי שאני והמחשבה, גם כן לכאורה לא נפרדים, אבל כן נפרדים. אז ככה,
המחשבה יוצרת אשליה של נפרדות, לא הגוף. המחשבה יוצרת את האשליה של הנפרדות, אז כשהמחשבה נעלמת, בגלל שהגוף לא יוצר שום אשליה של נפרדות. הגוף לא יוצר אשליה של נפרדות? לא. הגוף אין לו מחשבה, אין לו...